בוקס אאוט ועוד טיפול הגנתי בעניין הפיק אנד רול. רוצה שהשחקנים שלו ישמרו אותו צמוד יותר, שגלבוע גלילו תעשה להם ספליט, ואז תוציא כדורים לשלושות בפינות. תודה, תודה. בינתיים הסל הזה כמובן נחשב, וכאשר קלי חסם מאוחר מדי. קודם הביאו טרפ, חיבדו אותו לבייסליין, עכשיו הטרפ לא הגיע, אסקה פתח לו.